טוב, מתני וקייטי, שיהיה המון המון מזל טוב. אני נמצא כרגע בליטל רוק, ארקנסו, וממש חבל לי שאני לא יכול להיות איתכם בחתונה. חיכינו, וגם אני חיכיתי מלא זמן ליום הזה. אז קודם כל שיהיה המון המון מזל טוב, ותשמחו ותהנו מכל רגע בחגיגה המטורפת הזאת. חוץ מזה רציתי להגיד לכם שתהיה לכם המשך דרך נהדרת, שרק תבינו אחד את השני כל היום, תדעו לקבל אחד את השני ברגעים הטובים, ברגעים הפחות טובים, שתדעו להקשיב, שתדעו לכבד, שתדעו להבין. זהו, אתם מדהימים אותי, שתיכם. לא קל למצוא עם אנשים שישרדו ויהיו ביחד למשך כל כך הרבה שנים, במיוחד דרך כל הצבא עם המרחק הזה של ישראל וארצות הברית. אז אין לי ספק שאתם עושים את הבחירה שמתאימה לשתיכם ושחשבתם על זה הרבה ושעברתם הרבה רגעים קשים ביחד. זהו, באמת שיהיה המון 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 מזל טוב, המון המון הצלחה, המון אהבה לשתיכם. זהו, מת עליכם, שיהיה המון מזל טוב.